חלום העצמאות של כולנו טרם התממש. נראה כי החלום לחיות בחברה שוויונית וצודקת הולך ומתרחק. כדי להוקיר את אותם אלו שעדיין נאבקים על החלום, מתקיים מזה 15 שנים טקס הדלקת משואות אלטרנטיבי, לא רחוק מהטקס המרכזי בהר הרצל. הכתבה המרכזית. בזמן שאזרחי ישראל ישבו מרותקים למרקע וצפו בטקס הממלכתי והרגשני של הדלקת המשואות, היו כאלה שבחרו לקחת חלק בטקס אחר, אלטרנטיבי, המכבד ומעריך את אותם דברים שהממסד אינו מוכיר. הטקס אלטרנטיבי לכיוונים שהחברה הישראלית הממוסדת הולכת אליה, הדברים שחשוב להם לציין כחשובים. אנחנו אומרים, אלה הדברים שצריך לציין, אלה הדברים שצריך לשפר, אלה הדברים שאנחנו רוצים לשתף את כל החברה הישראלית בהם. אני זהבה, גאה להדליק משואה זו, מתוך הרבה כבוד למאבק אפור, ארוך ועיקש על דיור ציבורי שהתחיל כמעט לפני שנה. בגלל הפרטה ובגלל שלא נבנו כבר 20 שנה דירות בדיור הציבורי, שהתחילה גם מכת פינויים וגם הרבה נשים מחוסרות דיור עם ילדים לא עומדות בקריטריונים על מנת לקבל בית. הטקס נערך בכיכר על שם אמילי גרינצוויג, שנרצח במהלך ההפגנה של שלום עכשיו ב-1983, ומהווה עבור המאות שלוקחים בו חלק את הטקס המרכזי. אני חושב שהטקס הזה הוא חשוב מאוד, הוא מייצג אלטרנטיבה, הוא מוכיח ומראה שלא כולם במדינה הזאת לא שפויים, ואני גאה להיות חלק מזה. אני גאה להיות נציגת הקואליציה ולהדליק משואה זו מתוך תקווה שבמאמץ משותף נהפוך את מדינת ישראל למדינה שתושביה עובדים מאוגדים עם ביטחון תעסוקתי ושכר הוגן. מדליקי המשואות שהוצאו על ידי הציבור אינם פעילים ופעילות מקשת רחבה של העשייה החברתית. אנחנו בתאיוש, תוך שיתוף פעולה הדוק עם ארגון רבנים למען זכויות אדם, עומדים לצידם של הפלסטינים הכפריים במאבק על זכויותיהם הבסיסיות ביותר כבני אדם. חופש תנועה, זכויות קניין והזכות לביטחון. כשבטקס הממסדי מוכרים אנשי צבא, ויש גבול בוחרים לתת במה דווקא לאלו שאמרו לא לממסד הצבאי. השנה שלושתנו סירבנו להיות חיילים וחיילות. סירבנו לרבוש, סירבנו לדכא, סירבנו לתחזק את המדיניות המפלה בשטחים הכבושים, סירבנו לראות, סירבנו להתחייל, וסירבנו להחליף את ערכינו בערכים מיליטנטיים. אז נתן אל המדריך, הוא כזה אלוף, הוא לימד אותנו את המשחק הזה, אם היה לי לוף. זה אני, אלי טובברט, ואסף המצאנו בשבוע סדאות. לא משנה, הוא סיפר לנו על הצבא וכל זה, שנכון שלפעמים קשה, יש לו שני בני דודים במתכל תותחים, וגם שנהרגו לו כמה חברים כאלה שלמדו איתו במכינה, זה רק גרם לו יותר להיקשר למדינה. תנועת יש גבול הוקמה עם פרוץ מלחמת לבנון הראשונה ונפחה לבית עבור תנועת הסרבנים משמאל. הטקס האלטרנטיבי הוא רק חלק מעשייתה. יש מספר הישגים ליש גבול ב-30 השנים האחרונות. הדבר הראשון והכי חשוב הוא שאנשים למדו להגיד לא ולא מוכנים ללכת לקחת חלק במלחמות של ברירה. אז אם גם אתם חושבים שטקס הדלקת המשואות המסורתי כבר אינו נותן מענה לישראל של היום, דעו שיש חלופה.